התחלתי. מניאקים האלה. כל הקבוצה הזאת מניאקים. כאילו הוא יעשה לסטרייק, ויש מלא ויקינגים. הדבר היחיד שאתה יכול לעשות... לעשות להשיג, כן, אני יודע. לעשות את האולט. תראה אם אתה מושך מישהו בזמן שיש לו לסטרייק, הוא ממשיך ואף לשמיים והופך להיות מלאך, או ש... נראה לי שהוא מת. בואי תרבות, אני עושה יותר אקספי מהוויקינגים, בלי להתאמץ. ומה עם הבטור? ויקינגים או הבטור? מה, מי תעשה יותר? מכולם. גם מהקבוצה השנייה. ויקינגים זה גם הבטור, איזה עצוב זה. ועזוב, הוא לא יודע לשחק אותם. הנה, עכשיו הוא רק סימן אותם, מה, רגע, מה זה? אחד, אחד, שתיים... מנסה. אני אנסה ללכת על דחיפה, זה הדבר היחיד שאני יכול לעשות, אין לנו משהו אחר. תראה, אם ננצח את המשחק הזה, כנראה לא יהיה מסתם. כולם מוחקים, חמישה אנשים מחקו את המשחק אחרי זה. אני מת. אני... אם מישהו היה מגיע בזמן, לא. חשבתי להגיד הייתי הורג, אבל... אני מת. נו! יואו! אם הוויקינג המטומטם הזה היה מרביץ, ראית את החיים שלהם? שלושה אנשים עם אפס חיים. בדיוק, זה מה שהתכוונתי. אם היה מרביץ למישהו אחד שהיה הכי פצוע, מכה שתיים. פח, פח, פח. כולם היו מתים. ערוץ הילדים זה אנחנו ועוד הרבה יותר. רגע, למה אני פה? בואי נלך למטה. אתה זורק לי פה ריפוי? פה תלך מה שאתה רוצה. או, רק לא זין. זה כבר עשתה כל הקבוצה. כאילו, אבטר אפילו לא זה היה שיטריל באמת, כי הוא בחר לפניהם. תראה איפה הוא יושב. היי, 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 לא לחסום. אני מקחת בייקינג, זה משהו שצריך לדעת מראש, צריך להתכונן לזה בתור קבוצה. ברור. לוקחים בייקינג. הוויקינג למטה לא דוחף, כאילו, עכשיו אני רואה שהוא לא חי. אבל בכללי, איך יכול להיות שאתה יודע, אמור להיות אקספי מטורף. אני כל פעם עושה פה את החר הזה, כי זה מה שידחוף. אתה הורג אותה? אתה הורג אותה? להגיד לך את האמת? מה זה מסכן זולג'ין? אין לו למה להרביץ, גם אם הוא ירביץ למה שהוא מת ישר. וואי, הסלור הזה. קצת מצחיק, אנחנו דוחפים אותם אחורה. מלטאל עושה את הקמפ שלהם, אני הולך להרוג אותו. ברייטווין יקפוץ עליי בטא. שיט. לנצח בפוש איכשהו. אתה לא נותן להם את זה, נכון? לא נותן להם. למה יש לי פה ויקינג קטן שרץ במקום? צריך לעשות פה את הקמפ.
לימינג מתעסקת בפוק דמג' וקינג למעלה מת לג'יינה, רק שזה לא ייגמר הזמן והם יראו שאני פה. אוי לא! טוב יאללה, עד המוות. כנס, כנס, גם, כנס, כנס, איי! לא. גשת. עכשיו היא שמה לב. למרות שהיא עושה מלא נזק. תראה, אפשר לנצח את זה? אבל צריך, אתה יודע, איזה פעם אחד הם יעשו טעות ואנחנו דוחפים אחו שרמוטה. יש לנו גם יכול להיות מיול? עוד שנייה נבדוק. איפה הוא? בטח. אבטר לא לקח מיול גם. שיהיה לנו... כן, אבל למטה, טוב, אני בא למעלה, מה אני אגיד לך? אני בורח. זהר. תמשוך אותי. עוד מעט לבה ווייב. אתה יודע מה? אני אקח לבה ווייב לצד השני אולי של המפה. לא, שם יש אבטר, אז באמצע? הם בבוס. טוב, אמצע. לא. הם בבוס, הם בבוס, הם בבוס. שלוש ויקינגים עושים את הבוס גם. מה, אנחנו נמות? תפתח הולט? הוויקינגים מנסים לעשות את הבוס והם לא מצליחים. תראה, הוא קיבל סטן על שלושה ויקינגים ביחד. הוא לא יודע לשחק אותם. איזה ויקינגים גרועים. תראה, אם הוא בא ולוקח להם את זה, אני מת מצחוק. עוד מעט יש לי לעלות על הבניין. כן. אם היה לו את זה, זה היה מסיים את כל הפוש שלהם. במקום זה, זה מבטל את הפוש שלנו. אז אני... מצד אחד זה יביא לי מלא אקספי לדחוף את הלין הזה. הוא לא הלך, אז אני אדחוף אותו. אנחנו חייבים לנצח אותם באיזה דחיפה, ממש. אוקיי. איפה אני אדחוף? הם נמצאים למטה. אני אדחוף פה. יש פה... נעלה למעלה? בוא נדחוף אותה למעלה, נוריד את זה. שיא הכוח. ג'יינה באה אלינו. לא, לא, הם פוצלים רק ג'יינה.
משום מה הוויקינגים עזבו אותנו. הוא עשה עליו זי. היי, תראה מה יש פה. צריך למשוך כמה שיותר זמן. ג'יינה? לא? תראה, העיקר שישאר לנו קיפים, זה הכי חשוב. קיפ עוד, אתה יודע, אם אנחנו נוריד בצד השני זה ידחוף כל פעם. אבל אם זה לא, זה בבעייתי. אני יורד למטה. זה נראה לי ימות לפני שאני אבוא. אני מגן על הוויקינגים באמצע. היי, אני לא יודע אם אני אספיק. לא אספיק. לא אספיק לעלות את זה. למטה אז. למטה, למטה. נו, זוז. איפה הוא? תראה את החיים שלו. בוא נגמור אותם, בוא נגמור אותם, אנחנו יכולים. זה ריסט סיטי. איי, קשר אותי. בוס? 40 ומשהו שניות. דווקא למעלה? שיעלה לביקינג הקטן. בוור ליטל רגנרוס. זה עלה יורה. טוב, הלך לנו ההזדמנות. הלך, הלך. אל תגיד לי שהם מנסים לעשות בוס. הם ינסו לעשות בוס. עדיף שירחו למטה, אבל הבוס למטה, כי פה יש את האובג'קטיב. זה קרוב מדי. איזה בסה, הבוס הזה יכול לסיים לנו את המשחק. נעלה נעזור להם? טוב, אז אני אדחוף את הלין פה. ואז אני בא. אני הלכתי. רגע. תראה, אפשר להילחם פה. פה. מה אתה אומר? לא משנה, הם הלכו. אני אעלה על הבניין למטה. הימורים, הימורים. הלמטה נדחף עד הסוף. אפשר להריב פה. הם 20, אבל אין לי, אין משהו אחר שאפשר לעשות, כאילו. הנה, סטיצ'ס בינתיים לבד. כמעט מתה. תעזור לה.
לא משנה. ויקינגים לא איתנו, עזוב. נגמר, אתה יכול לדחוף, למשוך אותה? לא נראה לי. תנקרתי את זה בלי סוף. רק שלא יבואו לפה. הם יבואו לפה. הוא בא אליי. פו. הוא בזבז לאול, זה מצוין. אני הולך לעזור לוויקינגים. אולי נצליח להשיג איזה קיל או משהו, אני לא יודע. לא, אולי ג'יינה? יש לי. אני שומר אותה כמה שיותר מאוחר. איי, שיט, הם באמצע. הם באים לפה. כל הוויקינגים הלכו. גם אני. אני בתוך סטיצ'ס. בסדר, עשיתי גם למעלה וגם בצד השני. הלמעלה הולך לקור. אם תצליחו לשרוד את זה, אז יש עוד סיכוי, אבל אם לא, זה נגמר. היא מתה, נגמר. סכל על ה-XP. ג'יינה שלהם עקפה אותי ב-XP. אין, אין. וואו! אל תגיד לי ששורדים את זה, אין מצב. לא, אין מצב. אין מצב, אמרתי, מוג'ו, למעלה, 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 למעלה. וואו! למעלה, מוג'ו, הקור, הקור! וואו, אני לא מאמין, וקינגים ממוותר הצליחו להציל את הקור. למטה עכשיו? אני אנסה לעלות על הבניין. זה ירביץ לי או לא? זה. הנה. למעלה? לא, אי אפשר. טוב, אני יורד. סטיצ'ס לא מת. אנחנו צריכים ללכת בתור קבוצה או משהו, חייבים לי לעשות משהו קיצוני, כל עוד שהם מתים. כי אומר בוס, אבל אין כלום במפה. יש את זה באמצע. הוא בורח על כל המפה. כולם בחיים. הלך לנו הזה. הבוס? תן לוויקינגים למות, אל תמות בשבילהם. נו, מיניאנס מטומטם, הפיל אותי מהסוס. שלימינג תעזור לי. לימינג הייתה צריכה לבוא איתי לבוס הזה. אבטר, מישהו. זה לא מספיק, הוא צריך לעשות חיקוי או משהו. שיעשה קופי, אין לו, פאק. אני אמות לזה.
מה אני עושה? תעזוב את זה. 10 שניות. שיעשה קופי. שיעשה לי קופי. צריך להתחיל את זה, תרביץ את זה, תרביץ את זה. איזה שטויות, ראיתי. מה היא עושה? הוא אוכל את כולם? בסדר, בסדר. צריך להגן על זה מרחוק. בוא, בוא לפה. אני מת. וואו. נגמר, נגמר. זה היה יכול להיות משחק יפה אם לא היו עושים כל כך הרבה שטויות. אה, ועברתי את כולם באקספי. עצבן זה. כמה דמג'. טוב, לא הייתי בכלל בקבוצה. עצוב מאוד.